עכשיו, למה צריך באמת ייעוץ חיצוני? אני חושב שבאמת אין אדם רואה את מומי עצמו. חכמים אמרו שאפילו אדם שיהיה חכם הגדול ביותר, וגם אני 18 שנה אני עוסק בייעוץ חינוכי, מתעסק עם פסיכותרפיה ומתעסק עם פסיכולוגיה יהודית יותר מ-20 שנה אולי, מאז שאני זוכר את עצמי עמדתי על דעתי. ואף על פי כן כשהלכתי לייעוץ חיצוני, קיבלתי דברים שלא יכולתי לראות על עצמי. פשוט לא יכולתי לראות את עצמי, אין, אדם לא רואה את מומי עצמו, ואין חבוש מוציא את עצמו מבית האסורים. וכמה שאתה מנסה כן להיות חכם וזה, באדם אחר ומשקף לך את הדברים, זה לא אותו דבר. מה עושים בייעוץ? אני יכול להגיד לכם מה שאני עושה ומה שגם פחות או יותר מה שאנשים אחרים עושים. זה דבר ראשון להגיע לאיזו היכרות אישית עם הבן אדם, מה הרקע שלו, מה הוא עובר בחיים, מה הוא עושה, משהו מאוד כללי. ובשלב השני זה לרדת למשהו יותר ספציפי, להבחן בדיוק איפה אתה תקוע. ואיפה אתה תקוע בקטע של קשרים עם בחורות, זה משהו שיכול, אם זה דפוס שחוזר על עצמו, לעזור לנו להתחיל להבין מה בפנים אצלך קורה, שמונע ממך לפתח קשר, או שגורם לקשר לא להתקדם. וכמו שהזכרתי קודם, אם זה יכול להיות אצלך בפגישות הראשונות, אחרי כמה פגישות, בשלב של להחליט, אתה חותך, הבחורות חותכות, להבין מה הולך, איזה דפוס חוזר אצלך, ולנסות בעקבות זה למצוא מה באמת בפנים תוקע אותך. מה הדבר שאצלך תוקע אותך. והשלב השני זה באמת לראות איך אתה משתחרר ממה שתוקע אותך. אז דבר ראשון שהזכרנו זה הנושא של להגביר את הכוחות של הנשמה למשל, להגביר את כוחות השכל, את האמונה, לעבוד הרבה עם השכל, להתגבר על הרגשות, להתגבר על הדמיונות, כי הדמיונות מתאים אותנו לגמרי. באמת, הכוח הדמיון, הרב קוק כותב שבדור הזה הכוח של הדמיון הוא יתעלה ויתחזק, כי זה הכנה לנבואה בעזרת השם. אבל הדמיונות הם מאוד חזקים, ואתה רואה כמה אנשים תקועים בדמיונות, כמה אני הייתי תקוע בדמיונות. זה פשוט לא יאמן, כאילו, איך אתה יכול להיות בדמיון ולחשוב שאם הבחורה היא נראית בצורה מסוימת, אז ככה זה, אז גם האישיות שלה היא כזאת. וזה ממש לא ככה. כאילו זה, והדמיון הזה תוקע אותך, ואתה שבוי בו ולא מצליח להשתחרר. ברגע שאתה מצליח להגביר את כוח השכל והאמונה שלך על הדבר הזה, עברת מחסום מאוד מאוד גדול. עכשיו, הנושא שדיברתי עליו, הנושא של משקעים מהעבר. הנושא שבאמת הילדות שלנו, הנערות שלנו, הבחרות שלנו, מאוד משפיעים על התפקוד שלנו ועל הרגשות שלנו היום. כשאדם עובר תהליך עמוק, הוא יכול לעבור תהליך שבו הוא יכול לזהות איפה בעצם הפחד שעולה לי עכשיו, זה משהו שקשור לילדות שלי בכלל. הוא לא קשור למה שקורה עכשיו במציאות. כמו למשל הדוגמה שאני נתתי לכם. הפחד שלי שמה לא ירצו אותי אחרי 3-4 פגישות. מה זה קשור למה שקורה עכשיו? יש לך קשר טוב עם הבחורה, היא מדברת איתך, אתה מדבר איתה, הכל זורם. מה נכנס לך הפחד הזה שמה היא לא תרצה את הקשר? ואז אתה מתחיל להאמין שזה משהו שקשור לילדות שלך. שזה סרט שיש לך קשור בילדות, כי בדיוק נגיד נולד אח קטן אחריך אחרי שנה, וההורים שכל התשומת לב שלהם הייתה אליך, פתאום עברה לאח הקטן. ואז אתה תקוע, עד היום אתה סוחב את התחושה הזאת שנטשו אותי, עזבו אותי, לקחו לי את התשומת לב, אז בטח זה גם יקרה לי בעתיד. והפחד הזה עולה לך, וואי, אני לא ראוי לאהבה, אני לא ראוי שיתייחסו אליי, ינטשו אותי. ואחרי 4 פגישות, שאתה מרגיש שהקשר מתקדם, אתה אומר, וואלה, אולי זה יקרה לי גם, כמו שקרה לי אז. אבל ברגע שאתה, נכון, ואז זה באמת מגשים את עצמו. אבל ברגע שאתה יודע לעשות את ההפרדה הזאת ולהגיד, רגע, הפחד שעולה לי עכשיו, אני מכיר אותו. זה הפחד של הנטישה שיש לי עוד מהילדות. שאני כאילו חשבתי שאני מפחד שידחו אותי, ינטשו אותי. אז רד מזה, שים את זה בצד רגע. תנשום אוויר, תירגע. זה לא אתה, אתה היום בן אדם בוגר, משכיל, חכם, ביטחון עצמי, יש לך עבודה וכו'. אז זה לא, אתה כבר לא הילד ההוא שאתה מפחד שינטשו אותו וכו' וכו'. אולי זה דייטים קודמים שגרמו לכך ש... נכון, לפעמים יש לאדם טראומה מדייטים קודמים. נכון, אם באמת אדם יש לו כל הזמן שדחו אותו, או
או לא רצו אותו, אז עכשיו הוא בפחד, הוא אין לו, הביטחון העצמי שלו בפגישות הבאות, הוא יורד. אז חשוב מאוד לעשות את העבודה הרגשית הזאת, ואת זה אתה לא יכול לעשות לבד. אתה חייב מישהו שיעזור לך, לעשות את ההפרדה הזאת בין החלק הילדי שבתוכי, החוויות הילדות שלי, לבין המציאות הבוגרת שלי היום. ובאמת, לבנות אישיות יותר בוגרת, ולראות, לחזק, ופה זה קשור לכוחות הגבריים, לחזק את העצמאות שלך, את האחריות שלך, את היציבות שלך, את מצב הרוח שלך, לבוא בשמחה, לבוא בעוצמה לפגישות, לא לבוא מתוך ההפך. וכמובן להשתחרר מהרבה מהדמיונות, הזכרתי את זה, ולהגיע לבחירה שאני קורא לה בחירה מודעת. כאילו אתה מתחתן עם בחורה ואתה יודע עם מי אתה מתחתן. כי ברגע שאתה חי בדמיונות שלך, אתה לא יודע עם מי אתה מתחתן, ואז אתה יכול לחטוף את הבומבה אחרי. ברגע שאתה עובד עם השכל שלך, ואתה רואה באופן רציונלי, כמו שאישה הזאת אמרה לי, תסתכל על המידות שלה, תסתכל על יראת שמיים שלה, תסתכל על טוב לב, תסתכל על כמה בן אדם אכפת לו ממך או רק מעצמו. בן אדם שכל הזמן הוא סביב עצמו, או גם יכול לראות את השני. ואז כשאתה מתחתן עם אישיות טובה, אתה תהיה מאושר. כל זה המטרה שלנו, להיות מאושרים אחרי החתונה. אני לא חושב שהמטרה היא רק להתחתן. ממש לא. זה לא העניין. העניין הוא להתחתן עם בן אדם שאתה לא תיפול אחרי זה, שלא תרגיש שנפלת אחרי זה. ואם אתה חי בדמיונות, או מונע מפחדים ורגשות אשמה וכעסים, והעולם הרגשי שלך הוא סוער, אתה לא מצליח להיות מפוקס ולראות את הדברים נכון.